ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים, המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. היום נביא לכם את חלקו השני של הערב היסטוריונים, מספרים 70 שנות החלטות חוכמה ושטות. מסתבר שעל כל החלטה המתקבלת מממשלה, מקבוצת שרים, מוועדה כזו או אחרת, על כל החלטה כזאת יש אחר כך הדים והדי הדים וצלילים והדי צלילים, ולך תדע מה הולך לקרות עם אותה החלטה המתקבלת. לפעמים יש החלטות שאתה אומר, תודה לאל שמישהו החליט. ולפעמים אתה אומר לעצמך, אוי, למה? למה היו צריכים להחליט החלטה כזאת ולא אחרת? לפעמים ההחלטה באה מאדם אחד. וזה טוב, אבל לפעמים החלטה באה מרבים וזה פחות טוב. לא תמיד החלטת רבים היא החלטה נכונה. לפעמים בגלל אילוצים כאלה ואחרים, כדי שהרבים האלה יטיבו זה עם זה, ההחלטה מתקבלת לא זאת ולא זאת וגם לא זאת, ואז מתקבלת החלטה שאף אחד מהרבים האלה לא ידעו שהנה הם הולכים להחליט החלטה כזאת. כי כשהם יוצאים מתוך ההחלטה הם אומרים, אלוהים אדירים, אני באתי לפה להחליט על משהו מסוים ותראו מה קרה. כשאתה יושב עם היסטוריונים שיודעים לדקדק בדקדוקים ולהבין מה קרה בעצם על כל החלטה, אתה מגלה כמה שטויות נעשו במשך 70 שנה, או כמה החלטות פנטסטיות נעשו במשך אותן השנים. על הבמה בחלקו הראשון כבר נמצאים גיל שוחט על הפסנתר, דוקטור יצחק נוי, פרופסור עוזי רבי, פרופסור דן קורן, עורך דין יחיאל גוטמן, פרופסור אסתר מאיר גליצנשטיין, וכולם מספרים סיפורים על החלטות חוכמה ושטות בחלקו השני של הערב. בבקשה. גיל שוחט, דן, הסכם השלום עם מצרים
באה לדעתי באיחור גדול מאוד. הרי ב-51 כבר היה אפשר לעשות שלום אחרי הסכם ניקוסיה. הרי אפשר היה לעשות הסכם בימים ששרת היה ראש ממשלה והוא קיבל מכתב מנאצר, ואני חושב שאתה יודע את המקרה הזה יותר טוב ממני, שהוא מוכן לבוא לירושלים להיפגש איתו, והוא אמר, אני לא מאמין לו, הוא שקרן. והנה גולדה אחרי זה עושה לנו את המוות, ולא מקבלת את העובדה שהאדון הנכבד מתכוון לשלום, אמיתי. טוב, אני רוצה להגיד מילה, אבל שלא יתבלבלו בגלל שהיה פה. ראשית כל, מ-12 ראשי ממשלות ישראל, רק משה שרת, שהיה זמן קצר, ידע ערבית. זה בהקשר של... אף אחד מכל ה-12. חלקם גם התפארו שהם לא פגשו ערבים, כדאילו לחדד שאולי אנחנו כוח קולוניאלי באזור. זה דבר אחד. דבר שני, אם נוציא את בן גוריון, שלדעתי בגלל מה שקרה והכל, והניצחון במלחמת העצמאות, וכמובן בסיני שהפכה אותו לאב מייסד, נחבר אותו אולי למנהיגי הציונות. הטוב בראשי הממשלה, היום בפרספקטיבה של עשרות שנים, זה לוי אשכול. נכון. לא מסכים. אני מסכים איתך. בעצם, אני לא, אבל על זה אנחנו כותבים את ספרנו הבא. לא, אל תדאג, אנחנו כותבים את הספר, אם לא יוצא כמו שאני מסכים, אם אני מקצר את דן קורן, זה כי הוא רוצה לספר את כל הספר. אתם תקראו את הספר. בן גוריון הצעיר על דברים שאשכול בנה, כי פעם אמרו, יש, אין, דחה. אשכול בנה את כלכלת ישראל, הוא היה למעשה גם בתקופת בן גוריון, ראש ממשלת הפנים, כי בן גוריון התעסק בדברים הגדולים. אמרו פה, קיבל החלטה, נהדר, קיבל החלטה, מישהו צריך לבצע אותה. מיקרופון, מיקרופון. הוא היה ביצועיסט ועוד דברים, אני לא רוצה להיכנס, זה דברים. עכשיו, תראה, גולדה, אני רוצה להגיד, ברור לגמרי כישלונה של גולדה במלחמת יום הכיפורים. היא, גולדה, אפילו לא הסכימה. כמה חודשים לפני שנאצר נפטר, הוא אמר, מה מאשימים אותי? אני לא מסכים לעמדות ממשלת ישראל, אבל לא נגד יהודים. אני רוצה להזמין את נחום גולדמן. גולדה אמרה, גולדמן? מי זה נחום גולדמן? דרך אגב, יש לו תפקיד מרכזי בשילומים, לא ניכנס, הוא הקונגרס היהודי עולמי, אבל נעזוב את זה. מי זה גולדמן? מה פתאום? נאצר נפטר, אתם יודעים, די מהר, גם בגיל יחסי צעיר, החריזמטי מכל מנהיגי מצרים. שהגיע סדאת, כולם זלזלו, תקראו את העיתונים. עוד איזה קצין זוטר מכת הקצינים שלקחה את השלטון ב-52, פתאום, גם הוא. הערת ביניים, כשבעצם סדאת עלה, עיתוני מצרים אמרו בסופו של דבר, הלך האריה, נאסר, וג'א אל חימר. והגיע כאן חמור, לא חמור נושא ספרים, חמור בשם אנואר סדאת, איך הוא באמת ייכנס לנעליים הגדולות של נאסר. והחמור הזה הציע הצעות שאפילו בממשלת גולדה דיין, כי כל היתר היו פחדנים, הרי גולדה בסיכומו של דבר הייתה הגבר היחיד בממשלה, הם היו מתכנסים במוצאי שבת, אבן וספיר ומתונים אחרים, אנחנו נגיד למחר בבוקר, מתכנסת הישיבה, כולם נבלים, לא אומרים מילה. זאת הייתה גולדה. אבל כולם זלזלו, אפילו דיין אמר, בואי נקשיב, מה יכול להיות? הסכם ביניים. לא נחזור לגבול, נלך למעבר המית לגידי, לא משנה. לא. לימים היא אמרה, מה זה? הוא לא הציע לנו חוזה שלום. דרך אגב, חוזה שלום זה יותר מהסכם שלום. אפיסטריטי. Not just an agreement. אתם מבינים? כמו שהיא באה בטענות אחר כך לחוסן. הרי חוסן, בסדר, עשה טעות בששת הימים, לקחו לו חצי ממלכה. דרך אגב, לא במלחמת השחרור. במלחמת השחרור הירדנים היו מנצחים. היה להם את כל הגדה ואת העיר העתיקה. אבל הפסידו. אחר כך הוא ניסה להגיע ליחסים. התעלמנו. בא שרת, בא חוסן, אז... בא חוסן, לא תבין, בא חוסן לגולדה לפני מלחמת יום הכיפורים ואומר לה תפרוץ מלחמה. אחר כך היא אומרת, אבל הוא לא אמר לי את השעה ואת היום, כאילו חבר הנהלה הציונית, את מבינה? אני רוצה רק לומר, תראו, זה דברים שנוגעים לנו, אתם יודעים,
אחד הדברים בספר, שיש כמה דברים שיש הרבה החלטות, למשל שחרור מחבלים ואסירים. עד מעלות 1974 במאי, שהייתה טרגדיה נוראית ש-27-22 ילדים מזרחיים בפריפריה, הייתה לנו מדיניות מבוססת. כל היתר זיגזגים. עסקת ג'יבריל במאי 85 הביאה את האינטיפאדה הראשונה, כי היה שם גרעין שהשתחרר. את אריק שרון שכנעו לשחרר את טננבאום, שאנחנו בספר כתבנו בדינות, עוד לא הגיעה תביעת דיבה, על סוחר סמים עם שלושה פלאפלים. וכולי וכולי, היה לו אידיוט או לא. גם גלעד שליט וכל מיני רבותיי, ויושב דוח אפילו עכשיו של השופט העליון לשעבר, נשיא בית המשפט שמגר, שייתן איזה איזונים, מה הולכים בעד נגד וכולי, כי זה מאוד חשוב להחזיר את הבנים, זה נכון, אבל אין לנו מדיניות, זה הכל זיגזגים. וביום הכיפורים דרך אגב, ובזה אני מסיים, גולדה לא יכולה לצאת מזה, ותחשבו את הסבל שלה, שמתחלף שלטון, ובעצם אם יש המשכיות ומגיעים להסכם עם השלום עם מצרים, זה בא בהמשך של נובמבר 1975 שרבין עשה את הסכם הביניים. ותן לי רק לבוא עם הצד השני של המטבע, בוא רגע ניכנס לקהיר. סדאת היה נושא כליו של נאסר עוד בשנות ה-30, כשהם היו חברים בכל מיני תנועות מחתרת אנטי צבאיות שלחמו נגד הבריטים. סדאת הלך כל הדרך, רק סדאת ידע דבר אחד, אחרי 73, אחרי שהושגה הקרמה, הכבוד האבוד של 67, הוא לא יכול לתת עוד למצרים אחת ל10 שנים להקיז את דמה כנגד מדינה שכנראה צבאית אי אפשר לנצח אותה. ולכן צריך לומר את הדברים. מה שעבד בנושא של סדאת, וסדאת עשה החלטה גדולה, אבל מה שעמד לנגד עיניו של סדאת, אם אני צריך לעשות את זה בפרפרזה הפוכה, זה קיר הברזל של ז'בוטינסקי. If you can't beat them, join them. וזו החלטה גדולה לגבי מצרים, ותראו כמה השלום הזה, שהוא לא שלום באמת. כי האמת היא, מביקוריי במצרים, כשאתה נפגש עם מצרים, אתה יודע שמצרים לא אוהבים את ישראל. ואנשים אומרים פה שלום קר, ויש הרבה אנשים שכל הזמן רצים עם מתחום ודוחפים איזשהו תרמוסטט לישבנו של השלום לראות אם הוא יתחמם. לא, אנחנו בסופו של דבר חיים טוב עם השלום הקר, זה יותר מ-40 שנה, ואפילו כשהגיע מוחמד מורסי, איש האחים המוסלמים, שקרא לסדאת ולמוברק פרעו, כשהוא היה באופוזיציה על זה שהם מחזיקים בשלום עם ישראל. מה הדבר הראשון שהיית מצפה ממוחמד מורסי? שהוא יבטל את השלום. אבל מורסי אמר, לא עכשיו. שנה שלמה הוא היה נשיא, הוא לא אלא על בדל שפתיו את שמה של ישראל, לא הזכיר את השם הזה. בכל זאת, את השלום לא ביטלו, ומהר מאוד, הקיצונים שבקיצונים קראו למורסי פרעו על זה שהוא לא מבטל את השלום עם ישראל. ולכן כדאי לקחת את זה. מצרים והשלום שלה עם ישראל זה מנוף או פיגום שאם אתה תוציא אותו, המבנה יקורס. ולכן ישראל צריכה לקחת את השלום הזה ברמה האינסטרומנטלית שלו ולהבין כיצד בעצם לקדם את עצמה במזרח תיכון כזה. עוזי רביע. כן, חיליק. חיליק, רק לפני שאתה מתחיל, אני רק הערה על העניין של אשכול. אשכול היה אמיץ מספיק כראש ממשלה לבטל את המשטר הצבאי. זה היה המהפך הכי גדול בחברה הישראלית. זה מופיע בספר. רגע, זה מופיע בספר כדבר חוכמה או דבר שטות? כהחלטה חכמה. או, תודה לאל. אבל בכדי שלא יישאר פה הרושם, עוד מעט אנחנו מתפזרים, שאשכול הוא היה ראש הממשלה החשוב ביותר, חוץ מבן גוריון, שכך חושב דני, אני לא מסכים להבחנה הזאת, אינני רוצה לחשוף מי אני חושב היה השני,
זה יבוא לידי ביטוי בספר החדש שאנחנו כותבים על ראשי ממשלות ישראל. חיליק, אנחנו פה בינינו, בחייך, נו. עכשיו אני רוצה לחזור לדברים הקטנים, לא לדברים הגדולים, להחלטות המטומטמות או הפחות מוצלחות של הממשלות. וההחלטה שאני רוצה לדבר עליה זה החלטה שמאוד אקטואלית היום לפני 10 ימים או 9 ימים, יום כיפור. ביום כיפור בבוקר, כאשר הייתה ודאות מוחלטת שהמלחמה עומדת להתרחש באותו יום בשעות הצהריים או בשעות הערב, גולדה קיבלה את הידיעה ב-4:10 בבוקר וכינסה התייעצות אצלה בלשכה ב-8 בבוקר. לא היה אז חוק יסוד הממשלה עם קבינט ביטחוני, מדיני, כל ראש ממשלה התייעץ עם האנשים שהוא מצא לנכון להתייעץ איתם. היא הזמינה לישיבה הזאת את אלון ואת גלילי ואת דיין, וכל היתר היו אנשי צבא. בדרג הפוליטי הם היו 4. ועמדו על הפרק 2 החלטות שהייתה צריכה לקבל בסופו של דבר, שהיו משנות את פני המציאות של המלחמה ההיא בוודאי, ואני חושב שהרבה מעבר לזה. אני חושב של המזרח התיכון. ההחלטה הראשונה הייתה האם לגייס או לא לגייס את כל צבא המילואים של מדינת ישראל ביום כיפור בבוקר, כאשר דדו שהיה רמטכ"ל, דרש לגייס את כל הצבא, ומשה דיין שהיה שר הביטחון המיתולוגי עד אז, דרש פחות מחצי צבא לגייס, הסכים פחות מחצי. גולדה הייתה צריכה להכריע, למרבה הצער, הכריע לטובת דיין. אבל ההחלטה יותר חשובה בעיניי, כאשר הייתה ודאות גמורה שההתקפה הולכת להיות באיזושהי שעה אחר הצהריים, הייתה הצעה שוב של דדו שממשלת ישראל תיתן מכת מנע ולא תמתין לזה שהמצרים יתקפו אותם, אלא אנחנו נתקוף את שדות התעופה המצרים, ממש כמו שעשינו במלחמה הקודמת, במלחמת ששת הימים. וגם בהחלטה הזאת, מטעמים מאוד מוזרים ובפיתולים מאוד מוזרים שהסתבר בדיעבד שקיסינג'ר, שכאילו ייחסו לו את זה שהוא הוציא הבטחה שזה לא יקרה, אמר מעולם לא ביקשתי הבטחה כזאת. והדבר היותר חשוב, שגולדה לאחר שסיימה את כהונתה, אמרה על השטות הזאת לא הייתי חוזרת פעם נוספת, לא של אי גיוס המילואים ולא של של מכת הנגד. עכשיו, יש החלטות ממשלה מטומטמות שלא מזיקות, למשל ההחלטה שסיפרתי קודם על הקמת ועדת החקירה הייתה מטופשת מאוד, אבל היא לא הייתה מזיקה. זה לא היה סיפור שהביא נזק למדינת ישראל. לעומת זה, 2 החלטות שקיבלה גולדה, לא לגייס את המילואים ולא לתת מכת נגד, כאשר אלה היו ההחלטות שעמדו על שולחנה באותו בוקר על ידי הרמטכ"ל בהתנגדות שר הביטחון, זה אלה היו החלטות מטומטמות ומזיקות. החלטה נוספת, אחרונה, שאני אתאר פה בהקשר הזה של החלטות מטומטמות, זו הייתה החלטה באמת מטומטמת לסלק את היועץ המשפטי בשעתו זמיר מכהונתו בערך שבוע לפני שהוא פתר את הבעיה של קו 300. קו 300 הייתה סוגיה קשה וכבדה שאימה לפצל את העם ואת הממשלה ולפרק את ממשלת האחדות הלאומית, ומשום מה חשבו שהבעיה היא זמיר, שלא הסכים להיכנע ללחץ של ראשי הממשלות. היו 3 ראשי ממשלות, זה היה מועדון ראשי הממשלה, היה שמיר ופרס ורבין, 2 לשעבר ואחד בהווה, והוא לא הסכים לוותר על, אני חושב שהוא היה יכול לוותר על העמדתם או על חקירתם של ראשי השבק. בסופו של דבר, ביום שישי אחד בשעות הערב נמצא איזשהו תחילת פתרון באיזו התייעצות שהייתה אצל שמעון פרס כראש הממשלה בביתו בבלפור בירושלים. שמעון פרס ובלפור כבר נפרדו לפני הרבה שנים. וזמיר
הציעו אותה לזמיר, היה פתרון שהוא יכול היה לחיות איתו, והוא אמר אוקיי, ביום ראשון נקיים על זה דיון אחרי ישיבת הממשלה, אלא שקורה מה שקורה לפעמים בממשלות, ששני אנשים שכחו להודיע להם על ההתייעצות ועל מה שהיה שם, אחד היה שר המשפטים מודעי כבר נבחר או מונה, והשני היה שמיר שהיה חלק ממשטר, ממשטר הקואליציה בינו לבין פרס, רשות הממשלה התחלקה בממשלת האחדות הלאומית, לא הודיעו להם, בעוד אלה יושבים אצל פרס ודנים איך מסיימים את המשבר של ראש השב"כ ושל בכירי השב"כ, אצל מודעי ואצל שמיר החליטו להביא יועץ משפטי חדש, לפטר אותו. אלה עבדו במקביל בלי שום תאום ביניהם. וביום ראשון בבוקר כשהתכנסה הממשלה, באמת שמיר ומודעי הביאו הצעה למנות את חריש ליועץ המשפטי לממשלה. זמיר לא ידע על כך דבר. באמצע ישיבת הממשלה, שמעון פרס, לא, זה גם לא היה על סדר היום של הממשלה, שמעון פרס עשה עם הראש ככה, וזה היה האות להכניס לשרים את הצעת ההחלטה שהם לא היו מודעים אליה קודם. וכל הדברים האלה יופיעו בספר הזה, ואתם מוזמנים לקרוא אותו. אם לא הבנתם, זה סימן שזה עומד להסתיים. כן. אסתר, מה ההחלטה הטובה שקרתה בכל זאת? לא קרתה החלטה טובה בענייני עליות? לא, קודם כל ההחלטה להעלות את יהודי תימן, שהיא החלטה אמיצה מאוד. אוקיי, בוא אני אדבר על החלטה בעייתית. אני רוצה להגיד כמה מילים על מדיניות הסלקציה. כשמדברים על סלקציה, ישר חושבים על השואה, אבל לא. זוהי מדיניות שנקטה הסוכנות היהודית בנובמבר 51, כך קראו לזה, והכוונה במדיניות הזאת היא להפסיק את העלייה הגדולה הבלתי מוגבלת למדינת ישראל, לעצור את העלייה. אבל זה לא בדיוק לעצור, אלא זה להגביל. ויש כאן שני סעיפים. הסעיף הראשון, מדינת ישראל קובעת מכסה של עלייה בהתאם לכושר הקליטה הכלכלי, שזה דבר שלא יאמן, כי זה מכוון כלפי יהודים. והדבר השני, סלקציה לפי גיל ולפי מצב בריאותי. וכלפי מי מפנים את המדיניות הזאת? יש לנו שלוש קהילות שעומדות על הפרק בשנים האלה, בנובמבר 51. זה איראן, זה טוניסיה, ובעיקר זה מרוקו. דני, שומעים אתכם בשידור עכשיו. ומה שיקרה... זה ויכוח לא פחות מעניין. אז אנחנו נעשה ערב של הוויכוחים בין דני לחיליק. כן. אוקיי. אז מה שיקרה עכשיו, מי שישלם את המחיר, זה בעיקר, זה יהודי איראן שלא יכולים לעלות, ורוצים לעלות, וזה יהודי מרוקו שיש שם עשרות אלפי אנשים שמעוניינים לעלות, ובעצם מדינת ישראל עוצרת, אבל לא סתם עוצרת את העלייה. כשעושים את הסלקציה, בעצם אומרים, אם יש לכם סבא זקן במשפחה, המשפחה לא תוכל לעלות. אם יש מישהו שהוא חולה או נכה או... וכולי וכולי, זו המדיניות הבריטית, בתקופת המנדט זה היה, אבל פה מדינת ישראל עושה את אותו דבר ומכוונת את זה כלפי האוכלוסייה היהודית המזרחית. ההשלכות הן מאוד מאוד קשות. מבחינת יהודי מרוקו, אני לא חושבת שהם אי פעם ישכחו למדינת ישראל את המדיניות הזאת. הייתה הפרדה של משפחות לא לשנה, שנתיים, שלוש כמוני, אלא ל-10 ו-15 ו-20 שנים. כי המדינה מעלה את הילדים שלהם, ואת ההורים היא משאירה שם, והיא תעלה אותם רק בשנות ה-60, כשזה יהיה הסכם עם השלטון המרוקאי, ואז באמת 100,000 יהודים יגיעו ממרוקו. עכשיו, יש לזה עוד השלכה אחרת בצד של איראן. יהודי איראן לא יכלו לעלות כשהם רצו לעלות, ואחר כך כשמדינת ישראל רצתה שהם יעלו, הם לא רצו. מפני שבאיראן של שנות ה-60, זה היה תקופה של פריחה, של סגסוג, הכנסות הנפט, יהודי איראן עברו מהפך של מודרניזציה, של השכלה, ולכן... אבל אחר כך כשהם רצו, הם לא יכלו. 79 תבוא המהפכה. ב-79 כשהם יוצאים, חלק לא קטן מהם עוברים דרך מדינת ישראל, זאת עושים כאן תחנת רכבת, בדרך ללוס אנג'לס. וממשיכים לארצות הברית, מפני ש... לי יש עדיין משפחה באהואז,
ואני אומר את זה פה, ואני מקווה מאוד שיתייחסו אליהם יפה, אה? כן. עד היום יש כ-15,000 יהודים ב... בהחלט, בהחלט. משפחה, יש לי חלק במשפחה שם. אז אירה... עוזי רבי, מה אתה יש לך להגיד? אני רק רוצה להגיד שקודם כל אני בהחלט חושב שיש עוד הרבה סיפורים שאפשר לספר, אבל אם יש משהו שבאמת יצא רעידת אדמה במזרח התיכון, ואני עושה פה משחק מילים, אני משתמש גם בספר שלי בחזרה לעתיד, המזרח התיכון לאחר האביב הערבי, נפרסם אותו בערבית, באנגלית, אבל יש משהו שהוא מאוד מאוד מעניין, מנהיג מסוים החליט לעשות פול אאוט, זה אובמה, לדעתי פול אאוט, כן, יציאה מהמזרח התיכון, טעות, ומישהו אחר ניצל את הפוט אאוט, את הפול אאוט, כדי לעשות פוט אין, שזה פוטין. וכך קיבלנו בסופו של דבר ארכיטקטורה חדשה במזרח התיכון. אבל אם אני מסתכל על הסטודנטים שלי הצעירים, אני לפעמים מסתכל על הנכדים שלי, אני שואל כמו כולנו, לאן בעצם צופות פני העתיד כאן, פניו של העתיד? אחד הדברים שאני יודע, זה שפחות ופחות מנהיגים יחליטו בשבילנו החלטות קרדינליות. דברים יצטרכו לבוא יותר ויותר מלמטה. הרשתות החברתיות, העניין הזה של הדברים שאתם רואים בעסק הזה. אני חייב לומר לכם, הרבה פעמים כשהייתי בעולם הערבי, אחד הדברים שהדהימו אותי, זה כמה לא מבינים את ישראל. וזה הסיפור הקטן שאני רוצה לסיים איתו. תחילת שנות ה-90, אני אומר לאמא שלי, שהיא יוצאת עיראק, והיא מכירה את הערבים הכי טוב מכולם, כמובן לשיטתה, אני נוסע למצרים. היא אמרה לי בעיראקית, אש ג'בלק. מה אתה, איזה שטות אתה מדבר. מה בא לך בראש? מה בא לך בראש? אני מכירה אותם. בקיצור, היא טפטפה לי וטפטפה לי, והייתי חייב לנסוע ונסעתי, אז היא אמרה לי, אתה יודע מה? כשאתה מגיע לשם, עשה לי טובה, דבר ערבית. וזה מה שעשיתי. דיברתי ערבית, זה שבאתי מישראל, זה לא הפריע לאף אחד. השאלה הגדולה הייתה, מאיפה אתה בארץ? עכשיו, האמת היא שאני לא יכול להגיד הרצליה, כי זה נשמע לא כל כך טוב. אתה מדבר ערבית? אמרתי, עקה. סליחה, במחילה מחבריי המצרים, שאחר כך התנצלתי בפניהם. הייתי 3 חודשים שם. ביום שעזבתי את מצרים, 3 ימים לפני כן היו לי נקיפות מצפון. ואמרתי להם, בוא, אני רוצה לספר לכם את הסיפור של מי אני באמת. ואחד מהם אמר, וואלה, כי ידעתי. הוא כנראה לא מוסלמי. הוא מסיחי. הוא כנראה נוצרי. יש גם נוצרים שם. אמרתי, לא, גם לא זה. אז הם אמרו לי, אז מה נשאר? מה עוד יכול להיות? אמרתי, אני יהודי. ואז, בסופו של דבר, כשהם שמעו את זה, הם אמרו והתחילו לצחוק בוקרה פיל מישמיש. איך יכול להיות שיהודי בא לפה ומדבר ערבית? זה רק הראה לי כמה המרחק גדול. חבר'ה, רק עם מהפכה חינוכית נשנה את פני הדברים. משפט האחרון שאמרתי למוגריני, ששאלה אותי אחרי שנתתי בעצם איזשהו נאום באיחוד האירופאי, היא שאלה אותי, אז מה עושים עם דאש? ואמרתי לה, זה לא עניין של דאש. אנחנו צריכים ליצור דורות של אנשים. שאחד הדברים שהם יגדלו אחרי שהם יוצאים מבית ספר, זה שהם יבינו שחוץ מהם יש גם אחרים. Respect the otherness of the other. לכבד את העובדה שיש מישהו אחר והוא שונה ממני. אחרי הדבר הזה נוכל לבנות ביחד. פרופסור עוזי רבי. שתי הערות בעניין הזה. קודם כל, אחד הדברים הנפלאים שקרו לנו, וחבל שזה קרה רק פעם אחת ומעט, זה יצחק נבון נותן את הנאום בפרלמנט המצרי, שהוא בעצם אז הפך את הקערה על פיה ויצר לנו הרגשה שהנה, בכל זאת אוהבים לפחות אחד מכל החברים האלה. יצחק נוי. רציתי קצת להרער על התזה שלך, פרופסור רבי. אני מטיל ספק גדול, אין שום ספק שמנהיגים ישראלים חייבים לדעת ערבית, ומשה שרת הוא הדוגמה לכך, אבל אני בספק יצחק נבון, עוד דוגמה. לא, ראש ממשלה מדוגמה.
ראש ממשלה. זה נשיא, בכל זאת. רק רגע, אבל אני בספק. אל תזלזל בנשיא. אני מטיל ספק גדול אם שליטה בערבית הייתה משנה ב-70 השנים הראשונות את גורלה של מדינת ישראל. ואני אתן לך דוגמה. היא שינתה. כל הכוח שלנו היה בערבית, בזה שהיה לנו מספיק אנשים לייצר את המוסד ואת השבק באמצעות העלייה מעיראק. אני שתדע מדבר, שהם, זה ללא ספק. שהם היו אלה שעשו את המוסד ואת השבק. התרומה של שלמה הלל היא עצומה. לא של שלמה הלל. אבל אני מדבר לא שלמה הלל. המוסד. חברים, אני מתכוון למשהו אחר לגמרי. עצם ידיעת השפה ב-70 השנים הראשונות לא תרמה כלום. תרמה, אבל לא מספיק. לדוגמה, הסכמי שביטת הנשק בין ישראל וסוריה, וסוריה לא ירדן, אלא סוריה היא המדינה היחידה שיצאה איכשהו מנצחת ממלחמת העצמאות. ירדן יצאה מוכה לגמרי, עבדאללה התחנן שנפסיק את המלחמה. מי שנסע ונתן עם סוריה באותה תקופה היה מרדכי מקלף. מרדכי מקלף דיבר עברית באותה רמה שהוא דיבר ערבית. ערבית הייתה שפת האם שלו. הוא גדל במוצא, לא לשכוח את זה. והוא נסע ונתן עם מי שהיה אז הרמטכ"ל הסורי, אדיב שישקלי, שאחר כך הפך להיות הרודן של סוריה. נו, זה עזר לנו? במה זה עזר לנו? אז איציק, אני רק רוצה לתקן פה דבר אחד. דבר. אני לא אומר, כמובן שהחזון שלי הוא שאחד הסטודנטים שיושבים אצלי באוניברסיטה, בעוד 50 שנה, כשבסופו של דבר תמשיך להיות כאן מדינת ישראל, יהיה ראש ממשלה והוא ידע ערבית. הלוואי. אבל, לא דיברתי על מנהיגים, אני מדבר על הציבור. על הציבור. כשאני רואה בסופו של דבר ילדים קטנים, שיודעים הכל על מחשב, ויודעים הכל על העולם, ומכירים על בוריו כל דבר קטן, אבל יש להם אפס ידיעה על המזרח התיכון, אמת. שהוא אגב אורחה, המקום שבו נמצא את ישראל, אני אומר שלצורך האיזון, לטובת ישראל, בוא נבנה את הגשר הזה, ושפה זה גשר מצוין. אמת, אני מקבל את זה, אבל בואו ונזכור. בואו ונזכור שכשמשה שרת היה ראש הממשלה, ואני מדבר על 1955, על אוגוסט 1955, פנו אליו גם ראש ממשלת בריטניה, אנטוני אידן, ש... דני, אני מקווה, יסכים איתי, היה, לא, איך נגיד בעדינות, אוהב ישראל קטן מאוד, קטן מאוד, וגם נשיא ארצות הברית דווייט אייזנהאואר, ושר החוץ שלו, מזכיר המדינה, ג'ון פוסטר דאלס, ששלום רוזנפלד היה כותב עליו בעיתון, הוא היה מגיע לשם, הוא היה כותב, דויטשלנד איבר דאלס, במקום דויטשלנד איבר אלס, והמבין יבין. למה הוא עשה את זה? הם דרשו ממשה שרת לתת את כל הנגב עד קריית גת, מפני שזו הייתה הדרישה של גמל עבדון נאסר. ומי שמכיר את תורת שלושה המעגלים של גמל עבדון נאסר, מבין שהוא מעולם לא התכוון לעשות שלום עם ישראל. ישראל הייתה לו קוץ בעין מהרגע הראשון. אני יכול להגיד לטובתו שבניגוד לאחמדינג'אד, הוא לא ראה ביהודים סרטן, הוא גודל באלכסנדריה על ידי אישה יהודיה, כי הוא היה יתום שהסתובב ברחובות. הוא לא שנה יהודים, אבל הוא לא הסכים לקיומה של מדינת ישראל. וצריך את הדברים האלה להבין. בן גוריון שלא ידע ערבית, הוא ידע קצת טורקית, הבין את זה. משה שרת שידע ערבית על בוריה, לא הבין את זה. יצחק נוי. וזה מביא אותנו לסיום הערב הזה ולומר תודה לתיאטרון גבעתיים, לעיר גבעתיים, לראש עיריית גבעתיים רן קוניק, שעוזרים לנו כאן מאוד בפסטיבל הזה. אנחנו רוצים להגיד תודה למשתתפים, ליצחק נוי, לדן קורן, לחילי גוטמן, לאסתר מאיר גליצנשטיין, לפרופסור עוזי רביע. גיל שוחט יסיים את הערב הזה בהרמוניה, בכל זאת. הרמוניה אבל סוערת, בגלל או בזכות הסערה האינטלקטואלית שהייתה כאן על הבמה, אני אסיים בסונטת הסערה של בטהובן. שלושה דברים קצרים של מספר שניות. אחד, קטונתי מלשפוט ראשי ממשלה, אבל אני יכול לומר לכם את מי אני הכי אוהב אחרי 35 שנה על הבמה. אריאל שרון, כי הוא ניגן בכינור. ואהוד ברק, כי הוא ניגן בפסנתר. ואני הייתי שמח אלו היו החלטות חכמות שלהם.
שרון היה מגיע עם אשתו שנים רבות לפילרמונית, שלא לדבר על אהוד ברק, אפילו זכיתי לנגן איתו שנתיים וחצי מחיי כשהייתי רב טוראי והוא רמטכ"ל. זה היה חלק משירותי הצבאי. ואני גם אגיד, לצד לימודי ערבית, שאני לגמרי מסכים איתך, פרופסור רבי, אני הייתי גם מחדיר במנהיגים שלנו קצת תרבות. זה לא היה מזיק להם. אני רוצה להזכיר, ומפה אתה מתחיל לנגן, כן? פעם פתחו ישיבות ממשלה בקריאת שיר. יותר מאוחר פתחו ישיבות ממשלה גם בקטע מתוך התנ"ך. היום פותחים את ישיבות הממשלה ישר בלריב. וזה חבל, זה חבל. פעם ידענו להביא כמתנה, כשאנחנו באים לארוחת ערב אצל מישהו, להביא לו ספר שירים, כזר פרחים. מי קנה פרחים? לכולם היו פרחים. כתפנו את פרחי הבר. אבל ספר שירים הבאנו כל פעם. היום אנחנו כבר לא מביאים ספרי שירה. אנחנו מביאים סיגרים. גיל שוחט. סלט את השערה של בטהובן. מוזיקה. כן. בטהובן עשה החלטה לא נכונה, וסיים את הסונטה הזאת בפיאניסימו. ואז אני, כשאני עובד מאוד קשה כדי לנגן את הפרק הזה, לא מקבל בחיות כפיים, כבר 30 שנה. יא! ולכן, אני החלטתי להוסיף שני אקורדים. יסלח לי בטהובן, שאני מתקן לו את ההחלטה השגויה, קטונתי, אבל אני נורא מתנצל, אבל אני אסיים את הסונטה הזאת עם שני אקורדים כדי שתדעו מתי הערב הזה יסתיים. Thank you.
ביי.